גבירותיי ורבותיי, זוהי בננה. מה שאני רוצה לספר לכם, הבננה הזאת יכולה לשנות את החיים שלכם, כי אני עומד לענות על השאלה האם הבננה הזאת היא הוכחה, ולא הוכחה, הוכחה חד משמעית, ובלתי ניתנת להצלחה, לקיומו של תכנון תבוני. במילים אחרות, אלוהים. למה דווקא בננה? זה לא כמו שאני הכי אוהב, זאת אומרת, מבחינת הטעם היא בסדר, הבננה, אבל האריזה של הבננה היא הדבר הכי גירעוני שראיתי אי פעם בחיי, הדבר הכי גדול שאני מכיר. קודם כל, כשאתם הולכים למכולת לירקן לקנות ירקות, אם רוב הפירות יש בעיה של סחיבה, ככה, או עם שקית, עם בננה אין בעיה כזאת, מכיוון שבננה בהגיעה ב... קולות. סיקסטק. זאת אריכה משפחתית נוחה, קליניאלית, זה נוח להתחיזה. במקרה שאתם רוצים מנה אישית, זה נורא קל. בבקשה. עכשיו, אחרי שיש לי את הבנה, יש לכם את הבנה ליד, השאלה היא האם בכלל אתם רוצים לאכול אותה. הבנה הזאת הייתה קצת בשמן, שהייתה קצת יותר כשאני בבוקר, אבל זה דווקא בסדר, כי איך אני רואה את זה, אני לא צריך לפתוח אותה. ברוב המוצרים האחרים, אני מחפש קרטון חלב, אני צריך לחפש על כל המסביב ובלמטה, איפה שמנו את הפיקה של התאריך, וגם אחרי שמצאתי אותה, אני לא יודע אם היא אומרת משהו, כי אם במקרה השאירו את החלב יומיים חוץ למקרר, התאריך שכתוב עליו לא אומר כלום. לבננה אין שום בעיה כזאת, לבננה אתה לא צריך להתקרב אליה כדי לדעת אם היא טובה או לא, יש לה קוד צבעים נורא פשוט, זה צהוב, לכן זה טרי, אם זה היה ירוק זה לא היה טרי, קוד צבעים ירוק, בוסר, צהוב, טרי, שחור, איכס. זה לא דבש, זה לא דבש, זה לא... פרי מוצלח, אני לא קרא לך לדבש, תודה רבה. עכשיו, אחרי שהגעת למסקנה שאתה רוצה לאכול את הבננה, יש את עניין הקילוף, ששוב, יש פירות אחרים שאתם זה נורא בעייתי, אם אתם, כל מי שניסה פעם לקלף תפוז למשל, מכיר קטע הזה עם הידיים. זה פרי שתוקף אותך. זה פרי שמשפיץ לך חומצה לתוך העין כשאתה מנסה לקלף אותו. לעומת זאת בננה. מגיע עם פותחן ביטקין. שימו לב. זה מתקלף, אתה יכול להחזיק את הדקן בלי להחזיק את הידיים, זה מפריק בגודל הנכון ליד, זה בגודל הנכון אנחנו נתפה, ואת עוד שיסד. בקיצור, בננה היא פרי נוח במידה מדהימה, זה נראה כאילו היא נוצרה בשבילנו, היא נותנת לפי בננה, הוא לא יתקלף אותה, כך שלא אכפת לו שקלת את אותה. אבל היא פרי מאוד מאוד נוח לבני אדם. איפה הייתי? זה נוח. עכשיו, כל העניין הזה, כל מה שאמרתי בו, פרי נורא מופלא, זה לא מוכיח שאלוהים קיים, זה לא מוכיח כלום. יש את כל הטיפים האלה, סוג של מיסיונריות שאומרים שיש דברים נורא מופלאים בעולם, זה מוכיח שאלוהים קיים. גוף האדם הוא מכונה נורא מופלאה, לכן יש אלוהים. יש נוף יפה, לכן יש אלוהים. הפועל ניצחה, יש אלוהים. זה לא מה שאני אומר, יש דברים נורא נורא מורכבים בטבע ולא צריך את אלוהים בשביל ליצור אותם. דברים יכולים להיווצר לבד וכל מיני דרכים. אבל הבננה, בנוסף לכל הדברים שאמרתי, יש עוד תכונה אחת, חוסר בתכונה אחת, שהופכת אותה למשהו באמת יוצא תופן. התכונה הזאת היא משהו שמתדבר עליו עוד מעט, אבל תכף, קודם כל, על שתי הדרכים העיקריות להסתכל על הטבע, כמו שאתם יודעים, יש את ה... את תיאוריית האבולוציה המדעית ואת תיאוריית, אם אפשר לקרוא לזה תיאוריה, התכנון התבוני. תכנון תבוני אומר שמישהו, ואני לא אזכיר שמות, אבל ישב ותכנן הכל, שבנה את הכל בצורה מתוכננת מראש, הוא עיצב את הכל, הוא צבע את הנמרים, הוא עיקם את הבננה, הוא עשה את הכל באופן מתוכנן, הוא עשה את זה בשבילנו. בראשית פרק א', הוא אומר בסוף, כל מה שבראתי, בראתי בשבילכם, בראתי תראו מה עשיתי בשבילכם, למה לא תוכלו. לעומת זאת, העיקרון העיקרי של האבולוציה, מה שמשום מה לא הזכירו פה בצנאי, זה שכולם אגואיסטים. אבולוציה אומרת שכל אורגניזם, כל פרי, כל חיה, כל דבר, דואג אך ורק לעצמו, הוא לא חושב עלינו. הוא רוצה שני דברים. אחד, זה לשרוד. השני, זה להקים צאצאים, להעביר את עצמו הלאה. עכשיו, זה נראה לפעמים כאילו הם מנסים לדאוג לנו, אבל בעצם כל דבר שכל דבר בטבע עושה, יש לו את האינטרס שלו, הוא דואג לעצמו. למשל, אותו תפוז שדיברתי עליו קודם.
שתלוי על העץ, כתום, טעים, יפה, בא אליו איזשהו חייל, אז זאת העניין, פיל, לוקח את התפוז, אוכל אותו, נהנה, והולך לעשות בענייניו. בינתיים, הגרעינים של התפוז עוברים דרך הפיל, בסופו של דבר עוזבים את הפיל, ובמקום שהם הגיעו אליו, יכול לצמוח את התפוזים חדש. וככה, הפיל, זה שהפיל סבא זה שולי בשביל התפוז, הוא דאג לעצמו. הוא הצליח להקים את המטרה שלו, שהייתה להתרבות. זה הבעל. אפשר להסביר לך המון דברים, יש דברים נורא מורכבים ונורא יפים שאפשר להסביר עם אבולוציה, אבל... בננה. האבולוציה לא מסבירה את הבננה. מכיוון שמכל מה שאמרתי קודם, כמה שהבננה נוחה, כמה שהיא טובה לנו, כמה שהיא נראית נהדר, כמה שהיא פריליוני, לבננה לא יוצא מזה שום דבר. כי לבננה אין גרעין. אם אני אוכל את הבננה ואני אזרוק את הקליפה כאן, יכול להיות שמישהו יעבור שם אחר כך ויפול וזה מצחיק, אבל לא צריך פה את הבננה. מבחינת האבולוציה, הבננה היא פרי אידיוט. זה פרי שלא עושה שום דבר, אין לו איזה שום היגיון. האבולוציה לא יכולה להסביר את הבננה, ומכיוון שהאבולוציה לא הסבירה, נשארה לנו האפשרות השנייה. האפשרות השנייה היא תכנון תבוני. מכאן, יש בננה, יש אבנים. אתם הולכים להתאפר את האבננה. אז זה שלא. הבעיה היא שמה שאמרתי עכשיו לא נכון. כלומר, מה שאמרתי מתייחס לטבע. הקטע הוא שבננה לא קיימת בטבע. הדבר שאנחנו מכירים בננה, כמו שאנחנו קוראים לבננה, זה לא באמת בננה. בננות שגדלות בטבע, אני חשבתי במשך הרבה זמן שמה שאמרתי הוא פחות או יותר נכון, הספרתי את זה לכל מיני אנשים, זה היה מאוד משעשע, עד שצרתי יום אחד לחפש על בננה בויקיפדיה, שזה דבר שאני מאוד ממליץ לעשות. תיקחו את הדבר הכי מובן מאליו לכם, דבר שאתם חושבים שאתם מכירים ויודעים עליו הכל, ותחפשו אותו בויקיפדיה, אתם מגלים דברים אצלם. והתברר שבננה, יש בננה שבטבע, לא רק שיש בה גרעינים, באבו אבו יש בה גרעינים. זה פרי שבקושי יש בו פרי טוב שיש בו גרעינים. הוא נפוח, הוא גדול, הוא לא נראה ככה, ופשוט אי אפשר לאכול אותו. אלא מה? קורה ששני גרעינים של בננות מזדווגים באופן הפרוטי של העניין. התוצאה היא סוג של מוטציה בננית שאין לה... שאין לה גרעינים, כמו שאמרתי, באופן, זה מבוי סתום מבחינת אבולוציה, זה לא פעם יחידה שזה קורה בטבע דרך אגב, למשל, כמו שהם יודעים, סוס וחמור, אם אתם מצדיקים אותם, מה שיוצא זה פרד, פרד זה חיה הקרבה. אין, בצדים, אין ילדים, גם לא גורים של קודם. בכל אופן, אז נוצר הפרי הזה שלא יכול להתרבות. באו אנשים, מתישהו מזמן, ראו שיצא פרי הנחמד הזה והחליטו לעבוד אותו בעצמם. אי אפשר לעבוד אותו בצורה רגילה, לכן לקחו זקיקים ולמעשה שיבטו את הבננה. כשאתם רואים מטע בננות גדול, זה מתקף את המשובטים. כל הבננות הן שיבוט של אותו מטען גנטי בדיוק. אין בננות בטבע. עכשיו, למעשה, אפשר להגיד שהבננה תומכת דווקא באבולוציה מכיוון שהיא חולנית. לרוב האורגניזמים בטבע, אלה שכן מתרבים, יש דרך הגנה מאוד פשוטה, דרך נגד דברים שתוקפים אותם, הם מתים. כלומר, חלק מהם מתים, אם יש פרי מסוים שיש טפיל שתוקף אותו, חלק מהם ימותו, חלק מהם ישרדו. הצאצאים של אלה שישרדו כבר יהיו עמידים. וככה הפרי ימשיך לשרוד הלאה והלאה. זה לא עובד לגבי הבננות. כשאתם רואים במטעים שיש שקיות כחולות שמכסות את כל הבננות, זה בגלל שבננות זה פרי בפרי מאוד מאוד חולני. אם יש, הוא לא יכול להגן לעצמו בצורה כזאת, הוא לא יכול להתפתח, ולכן זן אחד של פטריה או משהו כזה יכול להשמיד תיאורטית את כל הבננות בעולם. בעצם לא תיאורטית, זה קרה. בשנות ה-40 של המאה ה-20 הייתה פטריה, התגלתה פטריה שהזיקה לבננות, שהשמידה בננות, והיא השמידה מטעים שלמים, באופן אפקטיבי היא השמידה את כל הבננות בעולם. מה שקרה זה פשוט יצרו, הנדסו, זה היה מחדש של בננות. הבננות שאנחנו עובדים היום זה לא הבננות שאכלו אז. אז אם יש לכם סבתא שטוענת שכשהיא הייתה ילדה לבננות היא הטעם אחר, היא לא סנילית, אולי כן סנילית, אבל במקרה הזה היא צודקת. ומי שגדל בשנות ה-80 מכיר את ההתרגשות הגדולה מסביב לאבטיח בלי גרעינים, זה היה המצאה ישראלית חדשה, זה היה גאווה.
בננת בגרעינים זה דבר לא טבעי בדיוק כמו אבטיח בגרעינים. פשוט זה קרה קצת מזמן, לכן אנחנו לוקחים את זה כמובן מאליו. בקיצור, האם הבננה היא הוכחה קיומו של תכנון תזוני? כן. רק שהמתכנן לא אל אלוהים, זה אנחנו.